שלום עליכם, פרשת השבוע, פרשת קורח. פרשה איומה ונוראה. מחלוקת קורח ועדתו על משה רבנו, נביא השם. איך אפשר להבין את זה? קורח, בני לוי, היה מגדולי גדולי ישראל, כתוב עליו שפיקח היה. פרשה נוראה ואיומה. אז נציין כמה דברים, אנחנו אולי לא מסוגלים לפתור אותה עד הסוף, אבל משהו מאוד מאוד זועק לשמיים. משה רבנו, ענוותן מכל האדם אשר על פני האדמה, בניסיונות איומים וקשים, בעגל, בניתנה ראש לשוב המצרימה, בניסיון הבשר, בניסיון הקישואים והאבטיחים, מדברים באלוקים ובמשה, המון המון ניסיונות, מרגלים. משה רבנו תמיד מסנגר על עם ישראל, נופל על פניו, מתחנן, רצו ושוב בין מייצג את עם ישראל בפני הקדוש ברוך הוא ואת הקדוש ברוך הוא בפני עם ישראל, רואה נאמן. דווקא בניסיון הזה, אומר משה רבנו, מצטט, קורא מתוך התורה, ויאמר משה, בזאת תדעון כי השם שלחני. אתגר, בזה אני מודיע לכם, עושה לכם עכשיו מופת נס, שתדעו שהשם שלחני לעשות את כל המעשים האלה, כי לא מליבי. מה תענו כוח ב-250 קריאי עדה, 250 איש, אנשי שם, קריאי עדה, מה הם תענו? הם תענו, אתה ממנה את עצמך למלך, ואתה ממנה את אהרון אחיך לכהן גדול. אומר משה רבנו, בזאת תדעון כי השם שלחני, כי לא מליבי. לא עשית המעשים האלה מליבי. אם כמות כל האדם ימותון אלה, ופקודת כל האדם ייפקד עליהם, לא השם שלחני. אם האנשים האלה ימותו כמות כל האדם, ואם פקודת כל אדם יפקד עליהם, פירוש, אומרת הגמרא, שיחלו מגפה, תהיה להם מגפה נוראה, כמו המרגלים, שהלשונות השתלשלו אצלם, ומחלה נוראה ואיומה, אבל אין להם אפשרות עדיין לביקור חולים, מישהו ריחם עליהם, מישהו היה איתם, משפחותיהם, ילדיהם. אומרת הגמרא, אפילו לביקור חולים גם לא יזכו, לא יזכו אפילו לליווי, לצאת מן העולם הזה כעונש, אבל יהיה להם איזשהו קשר, ופקודת כל האדם יתפקד עליהם, לא השם שלחני. ואם בריאה יברא השם, ופצתה האדמה את פיה, ובלעה אותם ואת כל אשר להם, וירדו חיים שאולה. תראו איזה אתגר משה רבינו מעמיד. וידעתם כי נעצו האנשים האלה את השם, לא אותי, לא את אהרון, את השם. במקום הכי לא נוח, במקום שמערערים על משה ועל אהרון אישית, אתה מינית צרה למלך, אתה מינית את אהרון אחיך לכהן גדול. במקום הזה, פה, משה רבנו מעמיד כזה אתגר, כזה ניסיון נורא, שתיברא בריאה, בורא להם יברא בריאה חדשה, עד כדי שגמרא שואלת, אין חדש תחת השמש, בריאה חדשה תיברא, והאדמה תפצה את פיה, איזה דבר? עד כדי כך, למה דווקא כאן? למה דווקא בניסיון הזה? למה לא במרגלים ולא בעגל ולא כמו שציינתי קודם? בניסיונות קשים מאוד. במקום הכי פחות נוח למשה, כי זה כאילו עליו, המחלוקת היא עליו אישית. צריך להבין את זה חברים, הנהגת עם ישראל היא הדבר הכי קריטי לכל תולדות עם ישראל. מי מנהל את עם ישראל? מי מנהיג את עם ישראל? צריך לדעת, ההנהגה של עם ישראל היא חד משמעית לגדולי התורה. אילו הדבר הזה לא יהיה ברור והוא מוכח מהתורה, מהנביאים הכתובים, מכל התורה שבעל פה כולה. אם הדבר הזה לא היה ברור, לא הייתה תקומה לעם ישראל. זה אומר בכו, זה אומר בכו. אני מתכוון להגיד, לא להפוק עם הרשעים,
להפוק מצדיקים, מפרנסי הדור, מאנשי חסד, מאנשי צדקה, ממנהלים גדולים, מראשי הגולה, אנשים גדולים גדולים מאוד. אין הנהגה אחרת לעם ישראל אלא גדולי התורה, רק מכוח התורה. גם בזה יש בעיה. הבעיה היא, יש כמה וכמה גדולי תורה, לפעמים יש מחלוקות ביניהם. הנה פה 250 איש אנשי שם, קריאי דה, קריאי מועד, איך הם נקראים? ויקח קורח וניצר וכו', ויקום לפני אנשים 50 ו-200 נשיאי עדה, קריאי מועד, אנשי שם הכי גדולים. מה הסוד? כשאני חזרתי בתשובה, זו הייתה לי שאלה גדולה. היו הרבה חוגים, כל מיני עדות, כאלה וכאלה. ואני ביררתי את הנושא, וביררתי את הנושא טוב. אני אגיד לכם מה יצא לי אז, זה לא היה בירור מהיר או חפוז, בירור עמוק. מה שיצא לי, כך שדיברתי, כי על הנושא הזה בעצם כל העדות וכולם הסכימו. מי זה גדולי התורה? מה ההגדרה של גדולי התורה? זה לא אדם אחד מסוים גדול בתורה. אליעזר בן הורקנוס היה הגדול מכל בני דורו. הגדול מכל בני דורו. היה מחלוקת בתנור של אחנאי. תנור שעשוי חוליות חוליות, עם חוליה אחת נשברה, לא זוכר את הפרטים, כל פנים, אם זה טמא או טהור, והרב הורקנוס אני חושב טימא, וחכמים תיארו, והוא עמד מול כולם. ועשו מופתים, רב הורקנוס עשה מופתים אדירים. אמר, אם הנחה כמותי העץ יוכיח, נקר עץ במקומו. אם הנחה כמותי הנהר יוכיח, והנהר עלה במעלה הר, במקום לרד במעלה הר, עלה, הפך את כיוונו. אם הנחה כמותי, קירות בית המדרש יוכיחו, ועושה מופתים, הקירות נוטים פנימה, וכל פעם קם רבי יהושע, שעומד ברוב קבוצת בראש קבוצת החרמים, הם הרוב, שמתנגדים לרב לזה. הוא אומר, אין מביאים ראיה לא מן העץ ולא מן הנחל ולא מן הקירות. ואז יוצאת בת קול. הוא אומר, מה לכם אצל אליעזר בני, שהלכה כמותו בכל מקום? קם רבי שהוא אומר, אין משגיחין בבת קול. יש הלכה אחרי רבים להטות. שכשגדולי ישראל כולם נמצאים באגודה, והם סומכים את ידיהם על גדולי ישראל מתוכם ובתוכם, זאת היא הנהגה של עם ישראל. זה לא הצבעות דמוקרטיות, זה הנהגה שהיא נבחרת מתוך עם ישראל על ידי גדולי ישראל. מי הם אותם גדולי ישראל? הנה, פה יש 250 איש, קרי אוהל מועד, אנשים הכי גדולים. ואם הם יכולים לטעות, אז במה, איך נבחנים הדברים? אני רוצה לקרוא לכם קטע מגמרא, פה זה מצוטט באיזשהו ספר, אבל קטע מגמרא. הגמרא היא בפרק שני בחגיגה, דף תזיין, תדבר, עמוד ב'. אחרי שהגמרא מספרת על כישלונו של אלישע בן אבויה, אחר, מורו של רבי מאיר, שכפר, היה בן ארבעה שנכנסו לפרדס, לתקן את חטא אדם הראשון, וכפר בעיקר. אחרי הכישלון הנורא הזה, אז מורו של רבי יהודה, שזה שמואל, מוצא את רבי יהודה עומד, נשען על דש הדלת ומברר, מברר בבכי, בוכה. שואל אותו שמואל, אני אגיד זה מיד בעברית, על מה אתה בוכה? אומר לו רבי יהודה, אומר לו, שיננה, אתה מחודד, מי כבוכת, שיננה, אתה מחודד, רבי יהודה היה מחודד, מאוד חד, מפולפל, על מה אתה בוכה? עונה לו רבי יהודה, וכי קטן בעיני השם, מה שכתוב בגדולי ישראל, איי סופר, איי שוקל, איי סופר את המגדלים, איי סופר שסופרים כל אותיות שבתורה, ידעו כל אות ואת כל משמעות של כל אות בתורה. היה שוקל, ששוקלים קלים וחמורים שבתורה. היה סופר את המגדלים, ששונים 300 הלכות במגדל הפורח באוויר. תראו חברים, המגדל הפורח באוויר זה הלמד שיוצאת מעל השורה,
אומרים שכותבים ספר תורה, כותבים תפילין, אז יש כאלה עושים חריצים הסופרי סתם. אז הלמד, המגדל הזה שפורר באוויר, שיוצא מעל השורה, מעל החריטה הזאת של השורה, זה נקרא מגדל 300 הלכות במגדל הפורח באוויר. 300 הלכות. בלמד הזה, בגג של הלמד. ואמר רבי עמי, 300 בעיות היו שואלים דואג ואחיתופל במגדל הפורח באוויר. דואג, מרד בהשם, מרד בדוד המלך. אחיתופל נתן עצה לאבשלום למרוד. שני רשעים שהיו חלק לעולם הבא. 300 הלכות, גדולי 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 תורה שלנו מושג בקרסוליים של בסרוכים של הנעליים שלהם. ורבי יהודה בוכה ואומר, אם הם אין להם חלק לעולם הבא, ענן מה תהווה ענן? מה יהיה עלינו? מה יהיה עלינו? איך אני, כך של רבי יהודה, איך אני אדע שאני גם לא מורד? הם היו גדולי גדולי עולם, שרבי יהודה ראה את עצמו כי לא מגיע לקרסו להם. ענן מה תהה וענן, מה יהיה עלינו? אמר לו שמואל, שלוש מילים, תינה הייתה בליבם. תינה הייתה בליבם. מה זה תינה הייתה בליבם? אז אני בא את המילה תין, תינה. טין זה האבק שרובץ על קרקעית הנהר, לא אבק, החול הדק הזה, מאוד מאוד דק, מאוד דקי, שרובץ על קרקעית הנהר, וכשהמים שקטים וצלולים, אז החול הזה ככה שוקע, טין, טינה. אבל נזרקת אבן, איזשהו משהו קורה, וכל הבוץ הזה הדק והדין עולה ומאחיר את כל המים. מה זאת הטינה הזאת? אז הגמרא שואלת, איזה תינה הייתה אצל אחר, אלישע בן אבויה? אז הגמרא דנה בזה. אחת הדירוצים הוא שאבא שלו, בברית מילה שלו, של אלישע בן אבויה, ראה את חכמי ישראל יושבים ולומדים תורה וראה חומת, סליחה, חומת אש מסביבם. הוא אמר, אם זאת גדולתה של התורה, אני מקדיש את בני לתורה. על הדק שבדק הזה שאבא שלו, שחינך את בנו, היה שם מעורב הרצון לזכות בגדולת התורה. לא ללמוד תורה לשמה, כי זאת היא האמת, כי זה הבורא עולם נתן, לא. אלא כי יש בזה גדולה על התינה הזאת. תירוץ אחר, זמר יווני לומש מפיו של אחר, של אלישע בן אבויה. היה לומד, מה זה זמר יווני? זה הגל הקל. זה... Come on baby, light my time. זה מריבני, זה שירים כאלה. זה מריבני ממש מפיו. על זה, אז חשבתי, מן הסתם אמרו לו בבית המדרש, אלישע, ספסנישט, ביידי, זה לא מתאים. מה זאת אומרת? איפה כתוב שאסור? לא ויתר. על התינה הזאת, על החלק הקטן הזה בפנים, גם דואג, גם אחיתופל, על החלק הקטן הזה בפנים, בתוך הלב, לא ויתרו. לכן יוחנן כהן גדול יכול היה לכפור בסוף ימיו. תינה הייתה בלימה, אומר שמואל, על אותו מקום שבו לא חדרה עבודת השם, הצורך לבדוק ולחפש, אמרתי באחת הפרשות הקודמות, נר השם, נשמת אדם, חופש חדרי בטן. לקחת את הנר הזה שהוא נשמת האדם, לא לראות איתו לגובהים מרומים, אלא לרדת איתו למטה, חופש חדרי וטן, לחפש, לפשפש ולמשמש. אומרים חזל, נוח לאדם שלא נברא משנברא. לא נוח להיות יהודי, זה טוב להיות יהודי, זה הכי טוב בעולם, אבל זה לא נוח. זה לא חיים נוחים, לא חיים קלים, פנן. זה חיים של עמל, של מלחמה. חיים של סגולה לחיים צעירים ללא הרף, כי אתה נלחם, אתה נשאר בשיא העירנות, אתה נשאר בשיא החיים שלך. זה חיים לא נוחים, אבל זה חיים אדירים. עכשיו מי שנברא, גורמים חזל, נוח לאדם שלא נברא מי שנברא. עכשיו מי שנברא יפשפש וימשמש. ייקח את הנר הזה של הנשמה שלו, נר השם, וירד למטה, ויפשפש, לא יוותר, לא יאמין בעצמו עד יום מותו. אל תאמין בעצמך עד יום מותך, זה מצוות עשה, אני מחדש את זה.
זה מצוות עשת מיד, אל תאמין, תדע, בתוכך רבוץ השונא הכי גדול של השם, השונא הכי גדול שלך, בתוך האני. אם אתה מוותר על התינה הזאת, אם אתה לא יורד, אם אתה אומר לא, זה מבני לומש מפי, איפה כתוב שאסור? אז התינה הזאת, אז אפילו דבר כזה, שומר בתוכו איזה שנאה נגד הבורא עולם, איזה אנטי, איזה נגד. אני רוצה ברשותכם לקרוא קטע קצר, 3-4 שורות במכתב של החזון איש. זכר צדיק לברכה, זכותו יגן עלינו ועל כלל ישראל. בדורנו, נפטר לפני 60-50 שנה. בהזדמנות זו, רצוני להגיד לכבוד תורתו, החזון איש כותב, כי כמעט כל מה שאני עושה, כמעט, הוא מדייק, כל מה שאני עושה, אני אנוס על פי הדיבור. אין תנועה, אין מחשבה, אין דיבור. כל מעשה שלא אנוס בו, שאני כפוי בו על פי הדיבור, דיבור השם, דיבור התורה. ביותי שבור ורצוץ כל הימים. למה שבור ורצוץ? כל הזמן מענה את עצמו. כל הזמן לא נותן לעצמו מנוחה. איך דיברת על השכן? איך אמרת בוקר טוב? איך היה החיוך? איך עשית את החסד? איך דיברת על רעייתך? איך עשית? איך למדת תורה? איך אתה... למה אתה לא... כל שנייה, כל פעולה, כל מחשבה, תראו מה זה גדולי ישראל, תראו מי אלה גדולי ישראל. תראים על אחד האחרונים, זכותו יגן עלינו החזון איש. ביותי שבור ורצוץ כל הימים מהאונס הזה של התורה. ולא זכיתי לשום עונג מתענוגי החיים. ולא זכיתי לשום עונג מתענוגי החיים. נוסף לכאבי הגוף ושבירתו כל הימים. לא תחשבו שהוא אומר שבוע צוץ כל הימים, אז זה מחלות, כאב, חוץ מכאבי הגוף. היה אדם חולה ושבוע ורצוץ, ואני זכיתי ללמוד עם תלמיד שלו, רב חיים רים, זכותו יגן עלינו, זכר צדיק לברכה. הוא אמר שפוגשים את האדם הזה, הפנים שלו היו מאירות ושמחות, כמו שלא ראית אדם שמח בחייך. היה פוגש אדם, היה מאיר, מאיר כולו. העונג היחידי הוא לי לעשות רצון קוני. העונג היחידי הוא לי לעשות רצון קוני. ואין לי צער יותר גמור מכישלון באבון. הלוואי עליי האבונות שלו. אין לי צער יותר גמור, שבור ורצוץ כל הימים, כי כל הזמן פשפש, כל הזמן משמש, כל הזמן אמר, איך אתה לומד, איך הייתה התפילה, איך הייתה הברכה הזאת שהכל נהיה בדברו, איך אמרת שלום, איך קיבלת את פני האדם הזה, איך ראית את האדם הזה, הנודניק שהגיע אליך, אולי פגעת בו, אולי אלפת אותו, שבור ורצוץ, ואין לי צער יותר גמור מכישלון באבון. רבותיי לימדוני, כי בכל תנועה, צריך להתייעץ עם חלקי השולחן ארוך. בכל תנועה, זה לא מכתב שהוא כותב על מנת להיבחר לכנסת. לא, הוא כותב לחבר בלימוד התורה, כתובות תורתו, אני לא יודע מי זה, הוא כותב למישהו, זה מכתב פרטי. הוא אומר, רבותיי לימדוני, בכל תנועה צריך להתייעץ עם כל חלקי השולחן ערוך, ואין אני בן חורין לעשות דבר מבלי עיון בהלכה מן ההלכות הנוגעות לתנועות הנידון, לתנועות האלה שאני עושה, ואין לי בעולמי אלא זאת. זה אדם שברוא עולם לעולם לא יביא אותו למצב של כישלון באבון. זאת התכונה של גדולי ישראל. אני מעיז לומר, אני אומר, רבותיי, מי אני מחיי, אבל בכל זאת, קיבלנו תורה כדי ללמוד אותה, כדי להבין אותה. איך ייתכן ש-250 איש מגדולי ישראל? איך ייתכן שכוח? עונה שמואל לרב יהודה, שיננה, תינה הייתה בליבם. והשלוש מילים האלה עונות את התירוץ על דואג, על אחיתופל, גדולי גדולי תורה, דואג נקרא אביר הרועים, דוד המלך התהלך איתו, היה קורא לו רבי ומורי, למד ממנו, למד מדואג.
למד, קרא לו רבי ומורי, בבית אלוהים נהלך ברגש, אומר דוד המלך. אי אפשר לתאר, אבל אותו שבור ורצוץ כל הימים, אותו לא לוותר, אותו להתייעץ בכל חלקי השולחן ערוך, עוד, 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 משפוש ומשמוש בלתי פוסק. אחד נר השם, שזה הנשמה של האדם, ולרדת איתו עוד ועוד. אל תאמין בעצמך עד יום מותך, עד הרגע האחרון, עד הרגע האחרון. אהרון שמושכים אותו בשם המשחה, ברגע הכי גדול, הוא האדם היחידי בעולם, הראשון בעולם שמקשר בין כל הבריאה כולה לבין הקדוש ברוך הוא, נכנס ביום הכיפורים לקודש הקודשים לבד, עומד מול אהרון, הקרובים, בין שני הקרובים, מזה אי אפשר למעלה מזה, מבקש, הוא המייצג של כל הבריאה כולה. כשמושכים אותו במשך בשם המשחה, הוא חושש, אולי מעלתי, אולי יש לי איזו הנאה אישית, זה נעים, הריח הזה והשמן הזה שיורד לי על הראש, אולי יש לי באיזה מעילה, אולי אני משהו לוקח לעצמי. משה רבנו, בכל ביתי נאמנו. זה התירוץ שאני אספתי, זה לא שאני אומר את דברים מליבי, אבל אני אספתי את הדברים, וכך נראה שאפשר אולי, כמה שאנחנו מבינים את זה, להבין את הרגע הנורא והיום הזה. מה זה נוגע לנו, חברים? אנחנו נמצאים בתקופה שנאמר במשנה בסוטה, והאמת תהיה נעדרת. אומרים חז"ל, מה פה שנעדרת? עדרים עדרים. יש היום, רחמנא ליצלן, רמאים, שקרנים, שרלטנים, מקובלים במרכאות כפולות ומכופלות, רצים אליהם, משלמים כספים, הרבה מהם שרלטנים איומים ונוראים, אין להם חלק, גם לא רוצה בכלל לדבר, מחללי שם שמיים ברבים, מתכסים באצטלה, לא סתם של רבים תמיד חכמים, אלא מקובלים וכו'. אבל אני לא מדבר על אלה, אלה בכלל מחוץ למחנה. אני מדבר על צדיקי אמת, אנשים שיש להם כוחות אדירים ועצומים. מה זה צדיק? צדיק הוא זה שבאמת מוריד את התורה ומיישם אותה בארץ. צדיק יסוד עולם. הוא מקיים את כל העולם כולו, דואג ליתומים ולאלמנות, ויש לו קהל, ויש לו עדה, הוא יכול לדאוג ולהתפלל עליהם, הכל בכל מכל כל. אנשי חסד יכולים לעשות חסד עם אלפים ברבבות. רבבות, אנשים, מאות אלפים לפעמים, חייבים להם תודה והכרת הטוב כל ימי חייהם. אני מדבר על גבאי צדקה אדירים ועצומים, שמחלקים מיליונים כל שנה לעניים ומרודים, לאלמנות, ליתומים, ליתומות, מחתנים יתומים ואלמנות. אנשי חסד, אנשי צדקה. לא יעזור. אלה לא מנהיגי עם ישראל. מנהיגי עם ישראל הם גדולי התורה, שגדולי התורה בדורם, סומכים את ידיהם עליהם. אין למעלה זאת ואנשים שמוסרים את חייהם. אני אומר, אלה אנשים שאין עליהם ערעור, הרב אלישי, להבדיל בין חיים לחיים, הרב הגרשז אוירבך, הרב עובדיה, אין להם בעולמם אלא זה. אין להם בעולמם אלא זה. מה שמאפיין אותם זה לא צדיקות. מה שמאפיין אותם זה לא חסד. ודאי שהם עושים חסד, ודאי שהם עושים צדקה. ודאי שאותו צדיק גם כן הוא בן תורה אמיתי והוא תלמיד חכם הכל. אלא מה העיקר? מה העיקר? רק ממית את עצמו באוהלה של תורה. אין התורה נקנית על מי שממית את עצמו. אין לו בעולמו אלא זאת. אין כלום. הגאון מווילנה, לא מיום שעמד על דעתו, אני חושב שבגיל 6-7, אם אני לא טועה, מאותו יום מסר את חייו לתורה, מסר את חייו לתורה. אני רוצה שתבינו איך הוא חי. הבן אדם הזה, זה עדות של חיים וולוז'ין, כן, שאין שם אות אחת. חיים וולוז'ין נסע פעם מהעיר, והוא השאיר פתק לביתו. אז הוא כתב, אני לא זוכר את שמה, נגיד רייזלה. אבל שמה האמיתי היה רייזה ציפורה. אני אומר,
סתם. הוא חזר מחוץ לעיר, וכתב את השם המלא שלה. אולי פעם תתחתן, ואולי פעם תתגרש, חס וחלילה. ויהיה חקירת שמות. צריך לחקור שם בדיוק בגיטין, יש הלכות עצומות מסובכות על כתיבת השמות, המקום, הזמן, השם המדויק. אולי ימצאו את הפתק הזה, ויהיה כתוב שם רייזה ולא רייזה ציפורה. אז חזר וכתב את השם המדויק. זה רב חיים וולוז'י, זכותו יגן עלינו. מעיד על הגאון, שכל ימיו היה ישן שעתיים ביממה. שעתיים ביממה. כל שש שעות, חצי שעה. פחות משנת הסוס, כך זה נקרא. הסוס לא שנת הסוס. כל שש שעות פחות מחצי שעה. היה אוכל פת במלח, מים מסועה, אוכל כביצה בשתי סעודות ביום, כביצה לחם, בשבת, בחגים כמובן היה אוכל, אבל כמה היה אוכל. כל שאר הזמן, תורה. כל שאר הזמן. עד שהחזון איש אומר שעמלו של הגאון בתורה, של אי אפשר להבין את זה בשכל אנושי. אלה המנהיגים של עם ישראל. אין אחרים. יש בזה עמקות אדירה ועצומה, אבל זמננו הולך וקלה. עד כדי כך שממזר תלמיד חכם קודם לכהן גדול עם הארץ. זאתי המנהיגות, מי שמערר עליה, ממזר, הייחוס הכי נמוך בעולם. וכהן גדול, הייחוס הכי גבוה בעם ישראל. דור אחרי דור, זרע אהרון, הכהן. אבל זה תלמיד חכם הממזר, והכהן גדול עם הארץ. אם יש אפשרות להציל אחד משניהם, תציל את הממזר, הוא קודם לכהן גדול עם הארץ. ממזר תלמיד חכם. אלה הם המנהיגים של עם ישראל. הירעו על ההנהגה הזאת היא הרס של עם ישראל, שהשם ירחם יושיע ויגן. רצים בתקופה שבה אני אומר, האמת תהיה נעדרת עדרים עדרים, כל אחד קורא על הצד שלו. אם יכולתי לתרום משהו שבמשהו, ושוב, אני לא מדבר כרגע לא על סיעה הזאת או סיעה אחרת, הגדרתי מה זה גדולי ישראל, ובהם נמצאים מן הספרדים ומן הליטאים ומכל חוגי, אבל זה בכלל לא משנה. מה שמאפיין, שגדולי ישראל של הדור סומכים את ידיהם על אותם גדולי ישראל שהם המנהיגים של עם ישראל. זה דעת תורה, הם לא נבחרים בשום בחירות, ושהשם יעזור ויתקיים בנו פסוק ויהיה עיניך, ויהיו עיניך רואות את מוריך, שלא תיפסק הראייה הזאת מנגד עינינו, שנראה אותם, נלך לאורם, ואם נלך לאורם שזה אור התורה, בעזרת השם נבשע בקרוב בימינו, אמן ואמן. תודה.